עלי. צריך משהו פה? ז'קלין, אג'ל חזלה, בואי תספרי לנו איך היה פה. בואי. לא, תדברי, נראה דווקא יפה כשהעיניים שלך מבריקות. משה, כמה גרת פה אתה? מי יודע? חלון! עם התרומות של היהודים הם בנו את השירותים. כן, שאלו את זה שבנה 3 שנים. לפני 3 שנים, ב-19/8/1900. هذا مصطفى وحسن النهاج שעשו לנו 16 יום טובים. אולי ברק عليهم. وما يتعدش حسن وما يتعدش مصطفى. أنا غير عون. אני מתחיל. זה ארמון המלך ברבת, והשומרים האלה שעומדים פה הם שומרים די נחמדים, ואני חושב שלא נותנים להתקרב, אז הוא מתאגרף עם עצמו לבד. ניסים הוא בדרך כלל אדם שהוא לא עושה חשבון לאף אחד. והוא ברוך השם יש לו את השכל כדי להבין שעל שומר אחד הוא שם עוד 4 שומרים, ועל 4 הוא שם עוד 20, ועל 20 הוא שם עוד 100, ובצורה כזו הוא בטוח שאין קונצים ואין חוסמות, ומה שקרה לרבין כאן זה לא יכול לקרות. עכשיו שער המלך. הוא היו קרוב של המלך. כי מרדכי. כאן הכניסה לקברו לאביו של המלך חסן השני, חסן החמישי. קברו של חסן החמישי. כאן קברו של המלך עבדאללה. המלך חסן מוחמד החמישי קבור כאן. על ידו הבן שלו עבדאללה. עכשיו יושב שם האימאם, וכל הזמן יושב וקורא בקוראן. כל הזמן. עכשיו, אף אחד לא יכול לרדת למטה, רק ראשי מדינות שמגיעים ועושים